יד שמאל על הרצפה, יד ימין מעלה וסיבוב בצד, כן, בצד ימין. אחד, ביטול. שתיים, שלוש. יותר ויותר. יד ימין, המשך של יד שמאל. בואי נסתכל על יד שמאל. ארבע, יופי. חמש. להוריד יד ימין לפני ברך. אפשר קצות אצבעות, אפשר כל כך, יד שמאל מעלה, יד שמאל המשך, יד ימין, להוריד, לשחרר, לשחרר, ברכיים לצדדים, כך וכך, לנשום, לנשום, לשחרר. בשאיפה, לחזור לעמידת שש, שאיפה מבט מעל, מהשאיפה גב עגול לגלגל בעונו, כרף מביט מטה, שלוש נשמות כאן, אחד, שתיים, שלוש, שאיפה רגל שמאל מעלה, נשיפה לכופף ולהעביר קדימה. להוריד יד ימין, יד שמאל מעלה, ביטול לצד שמאל, אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, יד שמאל לרצפה, קצות אצבעות, אם קשה אפשר על המרפק, לעלות, יד ימין מעלה. ביטול לצד ימין, אחד, שתיים, שלוש, אפשר לשחרר בתנוחה טובה, ארבע, לשבת או לשכב, חמש, להוריד, רגל שמאל לאחור, שאיפה מבט קדימה, נשיפה, לכופי ברכיים, רגל רגל קדימה, שאיפה, נשיפה לשבת. טוב, כך לכך ופרפר. מצוין. ולעצור. רגל שמאל קדימה, פלקס ברגל שמאל, רגל ימין, כפפה לאחור, להוציא בשר מהצד שמאל. מה להוציא? בשר, יש לך בשר? ולשבת על העצם הישבה. של שמאל? של שמאל. של שמאל, מצד הזה, כן. להחזיר גוף באמצע. כתפיים מסתכלות קדימה. שאיפה ידיים מעלה. נשיפה ניקח רגל שמאל כאן, כאן או כאן, לא משנה. שאיפה. נשיפה להוריד ראש. אחד. אפשר כאן. ככה, שתיים, שלוש, זנף לאחור, ארבע, חמש, שאיפה, נשיפה. ובשאיפה אנחנו צומחים, מעלה, נשיפה, אנחנו הולכים אחורה בקצת, באלכסון שמאלה, מרפק שמאל לרצפה, אם אפשר, לאט לאט.
אם אפשר לצרף מרפא פנימי, אם יש... לא קשה, בלי כאבים. אם יש כאב, אז לחזור. נשום כאן. מי שמרגיש בטוח, הולך לרצפה.